שלום לכם צופים יקרים, שוב אנחנו כאן בפינת המתכון לשבת, והשבוע אנחנו נעשה מתכון אותנטי ליום שישי בצהריים, מרק קובה. בואו נלך על זה, זה כמה שלבים, זה לא כזה בעייתי, אנחנו משתמשים בבורגול הדק, בואו תראו, זה הג'ריש הדק, אנחנו שוטפים אותו פעמיים במים. כל פעם במהלך השטיפה אנחנו מחכים טיפה שהוא ישקע בחזרה למטה. אני שוטפת וממש מערבבת בפנים את הבורגול כדי להוציא ממנו את כל החול ואת כל האבק. מחכה שנייה, הופכת. בשלב הזה אני מכינה, שמה מים בגובה הבורגול ואולי טיפה יותר. מוסיפה כפית מלח, מערבבת. ונותנת לזה לנוח כחצי שעה, מניחה בצד, ועכשיו אנחנו נכין את המרק. אני מכינה פשוט, כמו מרק ירקות, בצבע אדום. יש לנו גם טיפ היום. מאחר, וכשאנחנו נכנסות למטבח, אנחנו צריכות לעשות המון דברים ביחד, מה שאני עושה, אני לוקחת 3-4, אפילו 5 בצלים, קוצצת אותם, מניחה אותם במחבת גדולה, ומתגנת אותם. ועכשיו יש לי לכל עניין ודבר, בצל מטוגן. הבצל שלנו מתאגן, נהיה שקוף ויפה. עכשיו אנחנו נוסיף מים ואת הירקות החתוכים. אמרנו, ירקות זה עניין של טעם. אנחנו משתמשים ממש במרק ירקות פשוט. אנחנו סוגרים את הסיר, נותנים לירקות לרתוח, להתבשל ולהתרכך כ-25 דקות, 20-25 דקות, ונמשיך אחר כך, נוסיף לזה תבלינים, רסק עגבניות, ובינתיים נגלגל את הקובה. אני לקחתי מידה של כוס קטנה, אחת, ובאותה מידה אנחנו שמים כמות של סולת. הבצק שלנו נח, אנחנו כבר רואים שהוא הפך להיות רך, אתם יכולים לראות את זה. את יתרת המים אנחנו מורידים, אבל לא לגמרי. כמעט לגמרי. ממש אני דוחסת קצת ומורידה כמעט לגמרי את המים. בשלב הזה אני שמה כוס סולת, את אותה כמות של כוס, מערבבת. עד שהבצק מתאחד לי. הבצק שלנו מאוד רך ומאוד נוח. כמו כל בצק הוא צריך לנוח קצת. אתם תראו שהוא יישאר נוח ונינוח לעבודה אחרי איזה 5-10 דקות. בזמן שאנחנו מחכים שהבצק שלנו ינוח, הכנתי כאן בשר טחון, מילוי לקובה שהוא מבשר טחון. בצל מטוגן, בשר טחון, 0.5 קילו, מתגנים את זה, מוסיפים מלח, פלפל, טיפה בהרת, ומעט עלי סלרי קצוצים דק, זה הכל. בקורדית זה נקרא קימה. אני לא יודעת להגיד קימה. קימה, זה מה שזה נקרא. אני מרטיבה את הידיים בשמן. לוקחת עיגול. כמו כדור פינג פונג בערך. שזה גדול, אולי טיפה פחות. מגלגלת אותו. עושה חור באמצע עם האצבע שלי. ודוחפת את הבצק תוך כדי סיבוב. שהדפנות כלפי מטה. ממלאים אותו בכפית מהמילוי וסוגרים פשוט עם האצבעות. לוקחים את האצבעות וסוגרים. את היתרה מקפלים. עכשיו, הטריק הוא כדי שבצק וקובה לא יתפוצץ לכם בבישול, להוציא ממנו את האוויר. אתם לא יכולים לראות איך אני עושה, אבל אני פשוט קצת מועכת אותו עם היד עד שאני שומעת את היציאה של האוויר.
המרק שלנו התבשל, ואנחנו, בואו נבדוק את הירקות אם הם מבושלים. נתרסק עגבניות. שתי כפות. זה, רסק זה עניין של טעם. להמיס את הרסק בתוך המים החמים. מלח לימון. שימו לב מה אני עושה. 1, 2, 3. זהו. טיפלה סוכר, טיפה. לשבור את החמוצות של הרסק עגבניות. לסגור את הסיר ולהרתיח את זה שוב. המרק שלנו התבשל, הקובה שלנו צפים. מרק קובה, סולת, ג'ריש, ירקות. מה יותר טוב מזה לפתוח את השבת?